יש מדרש שאומר, לדרכו היה הולך, אתה מאחז באוזני הכלב, אתה מדגדג את הכלב, מה אתה מתאחד איתו? תן לו שילך לעשיו. מה אתה מפחד? יבוא למלחמה, תשבור לו את הראש. מה אתה רועד? יש סיפור, עכשיו תשמעו את הסיפור היפה. רבי אפס היה סקריטר של רבי יהודה הנשיא. לא פשוט, לא פחות ולא יותר, גדול הגדולים, רבי אפס, גדול התנ"ך, חשוב מאוד, הוא היה הסקריטר של רבי יהודה הנשיא. אומר לו רבי יהודה הנשיא, בוא, שב, כותבים מכתב למלך רומא. תכתוב, מעבדך יהודה למלך רומא אנטינונוס. הסקריטר מתעצבן. מרגע חברי, תכתוב מנשיא ישראל למלך רומא. אומר, לא, אני למדתי מסבא שלי יעקב אבינו, עבדך, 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 גם אני כותב מעבדך, מעבדך. לא כותב נשיא ישראל, אני לא נשיא, נכון, אני נשיא. הגמרא אומר שהוא ברבי יפס כעס עליו. והרמב"ן טוען, תלמד לנו את הרמב"ן, זה רמב"ן מאוד יותר חשוב. הוא אומר, מאחז באוזני הכלב. אתה צריך את הכלב, אתה שדורך לו על האוזניים, מה הוא עושה? נושך אותך, לא? תצוות אותו באוזניים, מה הוא יעשה? אה? קח כלב, תעצבן אותו, תתן לו את האוזניים שלו, מה הוא יעשה? נשך אותך. נשך, כן. לא. הוא אומר, אתה גם כן, יעקב, מאחז באוזני הכלב, הוא כלב, אל תיגע בו. תביא את המדרש הזה, לדרכו היה הולך. אומר הרמב"ן שזה הכניס בעם היהודי פחד. יעקב אבינו עליו השלום הכניס בנו, בבנים שלו, תמיד לפחד מהגוי. עכשיו אני אספר לכם סיפור. אמר יהודי אחד מצ'כיה, צ'כוסלובקיה. אומר, כשאני היינו קטנים בחיידר, היינו לומדים, היו מלמדים אותנו, תיזהר. אם אתה רואה גוי, נתן לך משהו, הוא אומר, תדבר איתו. תלך למדריכה השנייה, הוא פה, תלך שם. אל תשיב לו, אל תתעסקו עם הגויים. אלה פירי אדם, הם. בארץ ישראל אומר, הגעתי, הוא מספר. אמרו לי, אם גוי בא, נוגע בך, תיתן לו שתי אגרופים בפרצוף. זה היה ההבדל בין יעקב לבין בנם. לכן, הבנים שלו, כשהיה העניין הזה שלקחו את דינה, רואים שתי השקפות. בני יעקב, אמיצים, אך זונה יעשה את אחותינו? מה? אומר הרמב״ם, כהוגן נהגו. למה כהוגן? יש הגוי חייב שבע מצוות. אחד מהמצוות שלו מהם? נו, אחד משבע מצוות מהם? דינים. מה זה דינים? לעשות חוק ומשפט. אתם גויים, אתם שכם, צריך לעשות חוק ומשפט. מי שגונב ילדה קטנה, הייתה קטנה מאוד. זה גם גילוי העריות, לא? הרמב"ן לא מסכים. אתה עושה דבר כזה קטן, לוקח ילדה, אונס אותה, גוזל אותה מהוריה, אתה חייב מיתה. תביאו אותו לבית משפט, תביאו סכין ותחתכו לו את הראש. זה הדין שלו. לא עשיתם? כולכם מנובלים, בני מנובלים. זה העניין עכשיו, אין אנשי חפים מפשע. ישראל, לפי דעת הרמב״ם, מה זה חפים מפשע? אתם אנשי עזה. הלכתם, שלחתם, בחרתם במנהיגים שהלכו ורצחו ואנסו וגנבו ושרפו. אתם כולכם אשמים. כולם צריך לחלוט אותם. אין חף מפשע. כל עזה, 2 מיליון איש, צריך לגמור איתם. למה? לא העמידו אותם למשפט, מה? ככה דברים עושים? אבל לפי דעת הרמב"ן הוא נגד השיטה הזאת. אבל בכל זאת גם הרמב"ן מודה שיעקב אבינו הכניס בנו פחד. תקרא את הרמב"ן הזה, תקרא. מאחז באוזני הכלב, או תכתוב אפס, רבי אפס. אפס, א', פ', ס'. תקרא את הרמב"ם הזה. כן, על הפרשה. תקרא את זה, זה מה שהוא הקפיד עליו. הרבי אפס, זאת אומרת, המזכיר של הרבי היה יותר גדול מרבי. רבי פחדן, מה אתה מפחד? תכתוב, אני כותב לך מכתב מנשיא ישראל. לא, מעבדך יהודה. למה עבדך יהודה? אתה עבד של... פסוק די.
כן, אנטונינוס, עבדך יהודה, תכתוב, יהודה גם טוב, תקרא לנו את הרמב"ן הזה. תכתוב כלב, מאחז באוזני הכלב. לדרכו היה הולך. אלה שתי השקפות היום נמצאים בארץ. אני בדעה שגם כן, הם לא צריכים, הם לא חפים מפשע. אין חפים מפשע בעזתים האלה. איזה מילה? מאחז באוזני הכלב. כלב תכתוב, כלב. או אפס, רבי אפס. דיברנו על זה שנה שעברה גם. כן. תקרא את הרמב"ן הזה, זה רמב"ן חשוב זה. דעת הרמב"ן, אני רואה שלא היה צריך לפחד ממנו. מה אתה מפחד? וירא יעקב מאוד ויסר לו. פחד שיערוק, שיערוק, פחד שיערגו אותו. לכן הפקיר את הרמב"ן. אלה עשו אחים, אני יותר בגיני לפרשה. וכבר תפסו חכמים על זה. אמרו בראשית רבה, מחזיק באוזני הכלב. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לדרכו היה מהלך. והיית משלח אצלו ואומר לו, כה אמר עבדך יעקב, ועל דעתי גם זה ירמוז, כי אנחנו התחלנו נפילתנו ביד אדום. כי מלכי הבית שני באו בברית עם הרומיים ומהם שבאו ברומא והיא הייתה סיבת נפילתם בידם וזה מוזכר בדברי אבותינו ומפורסם בספרים. שמעתם? אומר הרמב"ן, כל הצרות של בית שני היהודים עשו את זה, לא הרומאים. למה שאתם הבאתם אותם? מה הלכתם? מה אתם מביאים אותם? מפחדים מהם. לא תביא את רבי אפס את הסיפור הזה. כאילו זה לא היה נכון שהוא שלח מלאכים, עבדך יעקב. הרבותי אומרים שזה היה, תכתוב את הדבר הזה, שאתה כותב, תדגיש שדעת רבותינו שיעקב אבינו שגה בזה. אומרים, מאחז באוזני הכלב, אתה מדגדג את הכלב שלו. לא תקרא את הסיפור, רבי אפס. זה הולך גם ביחד עם הדרשה שהרב אמר ליצחק שמיר. כן, כן, אני פעם הבא יצחק שמיר היה, אז לא יודעים את זה, בא יצחק שמיר, עשו לו כבוד גדול, נתנו לי לדבר. אז אמרתי, הוא היה איש חזק, לא פחד מאף אחד, הוא עשה מה שנכון. היה הולך לבוש, לאבא של הבוש, הכלב האחרון, בוש האחרון היה לו אבא. היה הולך אצלו, אז הוא אומר לו, אבא של בוש, אל תעשו נחלאות. לא תעשו נחלאות, מה עוד אדוני רוצה? אל תעשו זה וזה! מה עוד? אל תעשו זה, כותב. היה יוצא שם, אומר, תבנו! אז פעם הבא קראו, ותגיד, אתה שם אני תינוק. ואתה חושב שאני תינוק? אני לא רואה מה שאתה חושב. יש לנו את ה... את המכונות בשמיים שעפות, שרואים את הכל. אומר לי, מה אתה חושב, אני תינוק אני? מה? צפצף על העם, עשה מה שנכון לעם היהודי. עכשיו, הוא כאן רואים שרבי יהודה, תקרא את הסיפור שרבי יהודה הנשיא, הוא רבי אפס, תקרא את זה. תכתוב את זה כמו המדרש, רבי אפס. עבדך לאנטונינוס, תכתוב. הרמב"ן מביא, שכתב מכתב לאנטונינוס. טוב, רבי אפס היה המזכיר שלו, שכריתה שלו. תכתוב מכתב. מה לכתוב? מעבדך יהודה לכבוד המלך אנטונינוס. הוא אומר, רגע, רגע, רבי, רבי. תכתוב, מנשיא ישראל, לא, תכתוב כאן. ירקו אומר, אמרו בעברי שירה, מחזיק באוזני הכלב. כן, אבל הוא מביא את זה שכתב את המכתב הזה. אני יודע את זה, אולי זה המדרש. זה המדרש, בראשית רבה, עין גימל. כן. תכתוב רבי אפס, פרשת וישלח, אולי זה מדרש רבה או מדרש תנחומה. מדרש רבה, עין גימל. מחזיק באוזני הכלב.
עובר מתעבר על רגלו לא. שמואל בר נחמן אמר משל לרקי הליסטים שהיה ישן בפרשת דרכים. לא, אבל תכתוב רבי אפס. תכתוב רבי אפס, תכתוב אפס. א', ב', ס', א'. אה, היי. תוצא את זה. ויצב אותם לאמור כותמון על רדב. רבנו אמר לרבי אפס. הנה, הנה, זה המשתנה. כתוב חד רגרם מנשמה למרן מלכה אנטונינוס. למרן מלכה. קם וכתב, מן יהודה נסיעה. יהודה, כן. אמר נסיעה למרן מלכה. זאת אומרת, שתי כתר שינה. הוא כתב, הוא לא כתב כמו שהוא אמר לו. הוא כתב מנשיא מדינת ישראל לכבוד קיסר רומא. נסבה וקריה וקרעה אמר לה כתוב מן עבדך אמרתי לך לכתוב עבדך למה כתבת מן נשיא ישראל אמר לה ריבי מפני מה אתה מבזע על כבודך המזכיר עכשיו מתקוטט איתו אומר אני כתבתי נכון אתה הנשיא שלנו מהנשיא ישראל למלך רומא למה אתה כותב עבדך מעבד ישראל למה אומר, למדתי ביעקב. אמר למען התו מן סבא, לא ככה אמר. סבא שלי לימד אותי. אמר כה, אמר עבדך, יעקב. אז רואים, יש לנו כאן מחלוקת בין יעקב לבניו ובין רבי אפס לרבי. יעקב ובניו מתקוטט, למה אתם הרגתם אותם? למה לא מגיע להם מוות? אומרים, כן מגיע להם מוות. אנחנו רואים כאן שתי השקפות עולם, איך להתייחס לגויים. ואני אגיד לכם, האמת היא שזה צדק רבי אפס. אנחנו לא צריכים להשפיל את עצמנו. כשהגיע הנשיא, נשיא ישראל, מלך ישראל, היה ראש ממשלה, אז אני אמרתי, יש מדרש, תכניס את זה. במסתרים, זה בחגיגה. חגיגה דפה. במסקרים, במסתרים, תבכה נפשי מפני גבה. אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, אני בוכה עליכם מפני הגאווה שלכם. אמרתי, אתה הבאת את הגאווה שלנו. דיברת, שמח וטוב לב היה. הנשיא, ראש ממשלת ישראל שמיר, הוא היה באמת, הוא היה ראש לחי, אתם יודעים. היה קבוצה נגד האנגלים. הייתה קבוצה חריפה מאוד נגדם, קראו להם לחי. הם לא פחדו מהם. יום אחד האנגלים הרגו להם איזה מישהו, הם תפסו איזה קצין, אחד תלו אותו באמצע האחור. ואתם תהרגו לנו, אנחנו נהרוג לכם. אחר כך אמרו להם, עכשיו האנגלים נלחמים נגד הגרמנים, תעזבו, אמרו, לא, זה שתי דברים. לוחמי חירות ישראל, לוחמי חירות ישראל, יש להם את השיר. חיילים אלמונים, הננו בלימדים, הננה, הננה. את השיר, ההמנון של לחי, חיילים אלמונים. אנחנו בלי בגדים, בלי שום דבר, אבל נלחמים באויב. ואת החיים שלנו ניתן עד הרגע האחרון, תשים את זה בקמפיוטר, המנון לחי, חיילים אלמונים, חיילים אלמונים.